לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני לעולם ועד. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אשר תבחר ותקרב לשכון חצריך. תשביע בעיסוק ידיך הקדוש ולמענך וברוך הבא בשם אדוני. אשר שיגלה במהרה בימינו ולומר אמן. זה אליהו הנביא מלאך בנזמור טוב, אשר שיגלה במהרה בימינו ולומר אמן. תודה רבה. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. אבא תברך. אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נמצא ותקידשנו להכניסו לביתו של אברהם אבינו. יאללה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. מזל טוב. למה אתה בוכה? כואב לו. קטן גדול יהיה. זה הכל.